כרגע אנחנו בקטיף בגדית של הדג סופר עסיסי. אנחנו ממש גודדים אחד-אחד. בדרך כלל זה הגדיד הראשון של התמרים. יש לי פה תמר שהוא עכשיו בשלבי הבשלה מתקדמים. תמר מתחיל להיות בצבע דבש. אנחנו יכולים לשווק אותו כסופר עסיסי. ואם הוא מתייבש, נשאר על העץ עוד 3 שבועות ומתייבש, אז יהיה לנו את המג'ול הרגיל. היום ישראל היא אחת המגדלות הכי גדולות של מג'ול. 50% מהמג'ול העולמי פחות או יותר. הצאנו כמעט 60% מכלל התוצרת בחו"ל לשווקים כמו אירופה, ארצות הברית, דרום אמריקה ועוד מקומות שאנחנו גם לא יכולים לדבר עליהם, ארצות שאנחנו לא מדברים איתם. אנחנו מגדלים תמרים בבקעת הירדן, והיום אנחנו נראה לכם מה אפשר לעשות מהתמרים שלנו, בעיקר לקראת ראש השנה, נכון, הולכים להכין תמרים ממולאים. הקמנו מרכז מבקרים, שאנחנו מביאים לכאן קבוצות כדי לעשות סיורים על הבקעה, ובעיקר ובדגש על תמר המג'ול שאנחנו מגדלים במשק. הוא הביא אותי לכאן בינואר, הכל היה ירוק פורח. התאהבתי במקום, אחרי חודש הכל מת, אבל אנחנו כבר נשארנו. תמרים שלנו שגדלנו לפני שבוע. המצב הביטחוני זה לא כזה כיף. יש כמה ימים של חשש אחרי שיש איזשהו פיגוע, אבל חוזרים לשגרה, וכאן מאוד מאוד שקט יחסית. ממש כאן ליד הבית שלנו יש את היישוב אל-פסיל. אנחנו בקשר, ממש קשר חברי. הדו-קיום הוא מאוד מאוד חזק. התמר הזה הוא ממש מקביל למעגל השנה היהודי. ט"ו בשבט התמרים מתחילים לצאת, בפסח אנחנו עושים הפריה, באלול אנחנו מתחילים גדית. למה דווקא באלול? כדי שנוכל להגיע לשולחן ראש השנה עם התמר הראשון לברך עליו שהחיינו.